14 קרשים, אף אחד מהם לא ניסה לאכול אותו ולא ניסה לנגוס בו. אז איך זה בכלל אפשרי שטיפו שלנו כל כך בטוח בתוך הבריכה ואיך הוא מרגיש כל כך מנוח? חברים, מסיבה אחת מאוד פשוטה. לידיעת כולכם, טיפו בן אדם. בני אדם לא חלק משרשרת המזון הטבעית של הקרשים, וגם אם שמענו על טיפות אחידות שקורות מדי שנה, רוב הטיפות האלה קורות עקב טעות בזיהוי, שהקרש בעצם בלבל אותנו, בני האדם, עם המזון הטבעי שלו, שזה בעל חיים ימי חולה ופצוע. למען האמת, אנחנו בני האדם לא טעימים לקרשים, ורוב המקרים שבו קרש כן חטף בן אדם, זה מסתיים בביס מאוד זריז, טעם מאוד מוזר בפה וקרש שזוכה לכיוון אחר. עכשיו אני לא אגיד לכם שתקיפה של קריש על בן אדם לא יכולה להיות סבלנית, כי היא בהחלט יכולה להיות סבלנית, אבל מה שכן, אף פעם לא דווח במקרה שבו קריש נשנש ואכל בן אדם שלם מראש עד כף רגל. אם מדובר כאן בסכנה ובפחד, מי שבעצם צריך לפחד ומי שנמצא בסכנה מאוד חמורה זה לא אנחנו בני האדם, אלא הקרישים. הסיבה לכך זה שאנחנו צורכים בהם במדי שנה צדים, תאמינו או לא, 100 מיליון קרישים מהימים, כן, 100 מיליון, כמות ממש בלתי...